ספר אלה הסודות, פרק ב', ולהמלאך מהעדה של אפזום כתוב, כה אמר זה שיש ביד ימינו השבעה כוכבים, ההולך בתוך השבעה מנורות של זהב. אני יודע את מעשיך ותקוותיך, ואת לא תוכל לסבול את הרשעים, ותנסה לאלו שאומרים שהם הנביאים ואינם, ותמצא שהם הכזבנים. ותקוותיך ותרחתיך יש הכל בשביל שמי. אבל תמיה לי מפני מה תעזוב אתה, האהבה ראשונה. זכור מי אתה, ועשה תשובה, ועשה מעשיך ראשונים, ובאים לב, במהרה ידחף מנורתך ממקומו, באים שלא תעשה תשובה. מי שיש לו אוזניים, שומע מה שהרוח אומר להעדה. מי שמנצח, יאכל מעץ החיים שיש בגן עדן. ולהמלאך מהעדה של זמירנין כתוב, כה אמר הראשון והאחרון, המת וקם, אני יודע את מעשיך וצערותיך והחירוף מאלו האומרים שהם יהודים ואינם, רק הם מבני השטן. אל תירא מהם, ראה, השטן ייקח איזה מכם בשביה, כדי לנסות אתכם, והצער יהיה לכם 10 ימים. תהי נאמן עד יום מותך, כדי שאתן לך הכתר מהחיים. מי שיש לו אוזניים, שומע מה שהרוח אומר להעדה. מי שמנצח, אל תהיה לו צער ממוות אחרת. ולהמלאך מהעדה של פרגימום כתוב, כה אמר זה שיש לו חרב פיפיות. אני יודע את מעשיך, ומקום שלך יש במקום שיש כיסא השטן, ואתה תאמין בשמי ובאמונתי, ובעיתה נהרג את חברי הנאמן אנטיפס אצלכם, במקום שהשטן דר. וגם אתה שונא מאלו שלומדים הלימוד של בלעם, הלימד על יד בלק לעשות רע לבני ישראל, לחטוא אותם בזנות. וגם אתה שונא מלימוד נקלת ציין, ואף אני שונא מאלו. עשה תשובה, ואם לאו, אבוא אני במהרה לעשות עמך מלחמה על יד החרב שיש בפי. מי שיש לו אוזניים, שומע מה שהרוח אומר להעדה. מי שמנצח, רוצה אני ליתן לו לאכול מהמן הנסתר, וגם עדות טובה. ובזה העדות, שם חדש כתוב, שלא יוכל שום אחד לקרוא, רק זה שקיבל אותו. ולהמלאך מהעדה של תיאטירה כתוב, כה אמר בן יחווה, שעיניו קמה כמו להבת אש, ורגליו כנחושת. אני יודע את מעשיך, ואהבתך, ושירותך, ואמונתך, ותקוותך, ובכל עת תעשה יותר. אבל דבר קטון יש לי עליך, שתעזוב האישה יזבל, האומרת שהיא נביאה, ולומדים ומסיתים את עבדי לעשות זנות. ראה, אני מביא עליה, ועל זה ששוכב עמה, הרבה צער, באים שלא תעשו תשובה על מעשיהם. ואני נתתי לה את לעשות תשובה. ואת בניה יומתו, וכל העדה תכירו שאני הוא הבוחן כליות ולב, וכל אחד כפי מידותיו ישולם לו. אבל לכם ולאחרים ההמה בתיאטירה, אומר אני שלא אביא עליכם עוד צער, כיוון שלא תלמדו מלימוד השטן. אבל תחזיקו בזה שיש לכם עד שאבוא. ומי שמנצח את תנה הגויים נחלתו, והוא ינהג אותם בשבט ברזל, וככלי יוצר תנפצם. וכמו שקיבלתי מאבי, כך אתן לו השחר. מי שיש לו אוזניים, שומע מה שהרוח אומר להעדה.